מהמדרגה הראשונה שכל העולם רוצה להשתתף ולבוא לשם כדי לחקור. יש תוכנית מוכנה להקים שם מרכז בינלאומי לחקר הימים, לחקר האוקיינוסים, על בסיס המרכז שכבר קיים שם. יש מי שמוכן לתרום לזה כספים לא מעטים, אבל ממשלת ישראל עד היום, אחרי כמה שנים של פעילות בתחום הזה, לא השכילה לקבל החלטה חד משמעית כדי להמציא את התוכנית הזאת לפועל. מדובר על השקעה ממשלתית לא גדולה של כ-50 מיליון שקל שעשויים לשנות מציאות שם לחלוטין, וכאמור להפוך את אילת למרכז שיבואו אליו מאוניברסיטאות וממרכזי מחקר אחרים בעולם. אני קורא לממשלה לקבל החלטה על תוכנית לאומית כזאת ולהקצות לזה בהקדם האפשרי את התקציב שיהפוך את אילת למרכז עולמי. תודה.